בסך הכל בברלין, שזו עיר עם כ-4 מיליון תושבים, אי אפשר לומר באופן יחסי שבאמת היה פה גל מטורף. לא היו פה יותר מכ-230 מתים, ובשבוע האחרון, נכון לזמן הצילום, היו כ-700 מקרים חדשים של נדבקים בקורונה, כך שבאופן יחסי באמת לא מדובר במספרים גדולים. כן, יש עכשיו דיבורים על גל שני, אבל זה עדיין לא מורגש בחיי היום-יום, לפחות לא לטעמי. הממשלה הגרמנית באמת מקדשת פה את חירות הפרט ומבינה שסגר זה לא הפתרון. אנשים הולכים ברחוב בלי מסכה. על פי הממשלה הגרמנית זה פשוט לא כזה הכרחי. כלומר, כל עוד אנחנו באמת באוויר הפתוח, שומרים מרחק אחד מהשני, אז הכל בסדר. לא מעט גרמנים מאוד מתוסכלים מהתקנות של הקורונה. אני מכירה גרמנים גם שאומרים שהקורונה היא תירוץ בשביל הממשלה הגרמנית בעצם לעשות כל מיני מהלכים פוליטיים. ולפני כמה שבועות הייתה פה הפגנה ענקית בשביל למחות נגד תקנות הקורונה. אז אני מחכה עכשיו לאוטובוס, וכמו שאתם יכולים לראות, אנשים לא באמת לובשים מסכה לפני, אבל הם ישימו מסכה ברגע שהאוטובוס הגיע. יש פה לא מעט אנשים שלא לובשים מסכות בתוך התחבורה הציבורית אפילו. שמעתי על 80,000 כניסות בתוך התחבורה הציבורית השונה. אני אראה לכם מה זה אומר גרמנים ממושמעים. עוד כמה אתם יכולים לספור שם. אבל לא מדובר במשק בית אחד, תהיו בטוחים. הממשלה הגרמנית ישר תוך באמת מספר שבועות הבינה שבאמת הפרילנסרים, החברות הקטנות, הצטרכו איזשהו סיוע. ולכן ממש תוך מספר שבועות הממשלה הגרמנית שחררה מספר באמת חסר תקדים של 50 מיליון יורו, שעצמאים וחברות קטנות של עד 10 אנשים באמת יכלו למלא איזשהו טופס אונליין. המון המון אנשים באמת קיבלו סיוע וממש ממש מהר. אז אנחנו בשוק של יום ראשון, אנשים מוכרים פה את מרכולתם, אנשים בעצם באוויר הפתוח, חלקם עם מסכה, חלקם בלי, נורא תלוי באיך אתה מרגיש. באמת יש פה מזג אוויר כזה נחמד, לפני שהחורף מגיע. לפחות אנשים יושבים בחוץ, נהנים, אוכלים, שותים, עושים בתחבורה ציבורית, חיים בסך הכל.